تعيفوا אותם אחו, תעיפו אותם למעלה, תעיפו את עצמך, תעיפו אותם למעלה. כן, זה אדמה שלנו, כן, של עם ישראל, זה אדמה. כן, איפה אתה? יש לכם איזה הסכמים עם אבידן? עינדק תפרק מהון. איזה הסכמים עם אבידן? מה קרה לכם? מה קרה לכם? הסכמים עם אבידן? למה? מה, הוא הבעלים פה של האדמות פה? לא, פי תפהום על הרני. מה הוא צריך לשאול? זה הסכם. הסכם עם מתנחל? לא, לא, ממש לא. לא היה ולא נברא דבר כזה. لا نبي نتهمع وهذه الأرض تبعتنا وبديش عليها بدون ما نتهمع.